שמעו מילים של הבעל שם טוב הקדוש. אומר הבעל שם טוב, מה זה אמונה? תגדיר לי אמונה. אמונה זה מעל הדעת. איפה שנגמר השכל, שם מתחילה האמונה, נכון? אם אני רואה, אז מה צריך להאמין? אמונה זה משהו שאני לא רואה. אומר הבעל שם טוב, בוא ואסביר לך, תשמעו איזה מילים מבהילות של הבעל שם טוב הקדוש, תשמעו איזה יופי. אומר הבעל שם טוב, תראה מה זה אמונה. לפני שאתה הולך לעבוד, להביא פרנסה, אתה צריך לדעת אם אין אני לי מי לי. דע לך, אם לא תלך, לא יהיה לך. אומר, יש שני מאמרים סותרים. מצד אחד כתוב אם אין אני לי מי לי, מצד השני כתוב, אין עוד מלבדו. משמע שהוא עושה הכל. פעם אחת כתוב אני עושה הכל, אם אין אני לי מי לי, פעם אחת כתוב אין עוד מלבדו. שואל בעל שם טוב, זה יכול להיות? אומר, לא קשיא. כאן לפני, כאן אחרי. לפני העבודה, לפני שאתה עושה לעבודה, דע לך, אם אין אני לי מי לי, לא תלך, לא יהיה לך. אומר, אבל אחרי שהלכת, דע לך, אין עוד מלבדו. רק הוא נתן לך את הפרנסה. אתה הלכת, זה רק היה קישוט. אבל תגיד לי, אתה משגע אותי, אתה אומר, לא אלך, אני... כן, זו האמונה. איפה שמתנגש לך, השכל שם האמונה. גם שאתה עושה, וגם שאתה מצליח, והיבול עלה, והכל הצליח, הלו, אספת דגניך, ותירושך וצריך, אבל תהיה סבסתך ותירך, ואכלת וסבעת, ישמרו לכם פני פתי לבבכם. הופה, ראית כמה יבול, ראית איך הצלחתי? תעצור. יש אנשים, ההצלחה מסחררת להם את הראש ומאבדים את הדעת שלהם. הלו, יש כאן בעל בית שברך אותך.